בימים אלו אנחנו מציינים 76 שנה לקרב הקסטל ומבצע נחשון. אחרי מספר חודשים של הגנה בפני כוחות אויב, שתקפו יהודים בעיקר בערים המעורבות ובדרכים, ואחרי כישלון המגננה, לאחר פיצוץ שלוש השיירות בנבי דניאל, ביחיעם וחולדה, עבר עם ישראל להתקפה. קרב הקסטל כנראה התחיל בירי על פטרול של גדוד נכנס חטיבת הציוני, בו נפל המ"פ נחום שושני, שכונה נחשון. ערבי המרחב, שחששו מנקמת דם המקובלת בתרבות שלהם, עזבו את כפר הקסטל הסמוך. מפקדת הציוני ניצלה הזדמנות ושלחו כוחות מפלמ"ח הראל להשתלט על הכפר ומצודה, ששלטו על הדרך הראשית לירושלים. זהו בעצם הכפר הערבי הראשון שנתפס על ידי כוחותינו. אך אז התחילו הלוחמים הערבים בקרבות על מנת להחזיר את הכבוד האבוד. אחרי מספר ימים של לחימה, לפנות בוקר, הגיע עבדול קאדיר אל-חוסיין, מפקד הבכיר במרחב, על מנת לבקר את החיילים שלו. אומר קרמיול, שהיה אז בשמירה, ראה את האנשים המקרבים אליו, פגע בו. עבדול קאדיר נעדר. הערבים קראו פאזה, זעקה לכל המרחב. מכפרים החלו לצאת מאות אזרחים, עם סכינים וקיצונים, על מנת להתקיף את חיילינו ולהחזיר את מפקדם. לא היו לכוחותינו מספיק נשקים ותחמושת כדי להתגונן. הפאסי צעק, התורים נסוגו, המפקדים נשארו לחפות. הקרב היה נורא, כי 40 נופלים לכוחותינו, ובאו מציוני, וחלקם מפלמ"ח הראל. בהמשך, יצא תגבורת לתפוס חזרה את הקסטל. הקרב הזה היה יחסית מהיר, מסתבר שכל התושבים והלוחמים הערבים הלכו ללוויה בהר הבית, והם לא חזרו. ככל הנראה בשל מה שפורסם אז לקרב בדיר יאסין שהיה בסמוך באותו הערב. מקרב הקסטל יש ללמוד על חשיבות היוזמה, חשיבות הנחישות, חשיבות של בניית מפקדים, ולזכור שמדינת ישראל קיימת אך ורק בזכות אלה שמגנים עליה. בזכות שהקסטל בידינו הגיע סופקה לירושלים, והיום אנחנו כאן.